אני בן 30 פלוס שבוע וחצי, ועד לפני, שנה הייתי ברמן במשך 9 שנים. הגשמתי את חלום הילדות במשך 9 שנים, וכבר באיזשהו שלב הרגשתי שאני צריך לעבור לתחנה הבאה. והתחנה הבאה, למי שלא אקדמאי, הוא בדרך כלל אבא. וביקשתי מאבא, יותר נכון, אמא ביקשה ממני לבקש מאבא שייתן לי הזדמנות ושנעבוד ביחד. ולאבא שלי יש עסק למוצרי נוחות, תוכני השפעה, כיורים, ברזים, ובעצם הוא מתעסק בשירות התקנה ומכירה בכל הארץ, יום דרום, יום צפון. ומה שקרה זה שאני ואבא מטיילים ברחבי הארץ, מזיכרון יעקב וקריית גת וקריית שמונה, ובעצם יוצאים מתל אביב לכיוון, לכיוון שער הארץ. וגיליתי דבר מדהים, גיליתי שהתופעה של ההתמכרות לסמארטפונים והדיגיטל בכלל, היא לא רק בתל אביב, כמו שנהגו לספר לי עד אותו רגע. היינו מגיעים לבית של לקוח, ובמקום שיציעו לנו קפה, אנחנו היינו צריכים לרמוז שאנחנו רוצים קפה. וכשכבר היו מציעים לנו את הקפה, אז היו שואלים אותי באיזה צבע אני רוצה את הקפסולה שלי. אז אני עניתי צבע נשמה, הם לא כל כך הבינו את הבדיחה, אני התכוונתי לשחור, שאפשר לשתות אותו בכיף, והם רצו סגול, אפור, כחול או מה שזה לא יהיה. העבודה אצל אבא לא הסתדרה, כמו שאתם רואים. אמא עדיין מחכה בבית, שאני אגיע לאורחות צהריים. אחרי עבודה עם אבא בעצם הלכתי לכיוון היותר יצירתי, להגשים את עצמי, דבר שבזכות הטכנולוגיה היום אפשרי להרבה אנשים בגיל שלי, אנחנו באמת יכולים לחלום על ליצור ולעשות בלי שיש לנו ניסיון אקדמי מאחורינו. והתחלתי לכתוב ספר. זה נמשך בדיוק 3 ימים, עד שפגשתי את השותף שלי ל... מיזם שאתם רואים פה למטה, Digitize Me, עשה אותי לא טכנולוגי. בעצם פגשתי אותו הרבה קודם, אבל הוא הזמין אותי לשבת לידו בזמן שישבנו, בזמן שהוא ישב בבית קפה. אני כתבתי את הספר שלי והוא עבד על משהו שיכול להיות יהיה מיזם יום אחד. ובין לבין הוא קרא לי להתייעץ איתי ואני קראתי לו להתייעץ איתו, ואחרי שעתיים שזה נמשך מעברונים משולחן לשולחן, הוא אמר לי, תשמע, אני חושב שאתה תהיה הבן אדם הכי מתאים לעשות את הפי-אר לדבר הזה שאני רוצה לעשות. ואני הסתכלתי עליו, הוא הסתכל עליי, והמלצרים הסתכלו עלינו, והרגשתי שגם עוברי אורח עצרו והסתכלו עלינו, וכולם מחכים לתשובה שלי, ואני שואל אותו, מה זה פי-אר? אוקיי, אחרי שהוא הסביר לי, אז הסכמתי, והשאר זה היסטוריה. מיזם הדיאטה הדיגיטלית הוא מיזם לא קיצוני, הוא לא רוחני. אנחנו מיזם חברתי אידיאולוגי ששם לעצמו למטרה להילחם בתופעת ההתמכרות לסמארטפון, שאותה נראה לי שאתם מכירים היטב. דיאטה משמעותה לא להפסיק לאכול, אלא לאכול אחרת. איך אנחנו עושים את זה ואילו דרכים עומדות לרשותנו? בעידן דיגיטלי שהוא כל כך צפוף, שבו ערך הזמינות זה הערך המוביל, מוביל אותנו בקריירה. אם אני סתם לוקח עכשיו דוגמה של עורך דין, חבר טוב שפוטר לפני שבוע ועכשיו מחכה לתעסוקה, הוא פשוט לא עוזב את הטלפון, מחכה שיחזרו אליו, בזמן שעורך דין אחר שמועסק ויש לו יציבות כלכלית, הוא לא צריך להיות כל הזמן ליד הטלפון. אז המציאות הכלכלית שתופסת הכל מלמעלה מול המציאות החברתית והקשרים האישיים שלנו, הזוגיות, הרומנטיקה, כל זה נכנס תחת המעטה. בואו נמשיך הלאה. אני יכול להפסיק מתי שאני רוצה. כמה פעמים אמרנו את זה לגבי בחורות, אהבה שלא עושה לנו טוב, אבל אנחנו כן מרגישים שם משהו, לגבי ההתמכרויות שלנו, סקס, סמים, סיגריות, קפה, אוכל. ואנחנו שאלנו את עצמנו בהתחלה של המיזם הזה, שהתחלנו לרוץ ודיברנו עם האנשים, התחלנו לשאול את עצמנו אם זה בעצם שימוש מוגזם או שזאת התמכרות. ומיה דיברה על זה לפניי והזכירה את הנומופוביה, no mobile phone פוביה, חרדה בזמן שאנחנו לא מוצאים את הטלפון, או שהבטריה עומדת להיגמר, או שאנחנו באיזה מופע רוק של ג'סטין טימברלק ואין קליטה. מה קורה לנו? אנחנו נלחצים, אנחנו לא מצליחים להוציא שיחות מהטלפון, אנחנו חושבים שהעולם חרב עלינו, כולם מחפשים אותנו בראש שלנו. בתכלס לא באמת. עוד תופעה שיש היא Phantom Vibration Syndrome. אנחנו מדמיינים רטט, אנחנו מדמיינים צלצולים.
זה לא היה לפני 5 שנים. זה היה למועטים בתקופת הנוקיה והסנייק. ממש, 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 מעט אנשים דמיינו. אני חושב שמכל מי שיושב פה בקהל, 90% ויותר קרה להם לפחות פעם אחת, אם לא יותר. תופעה הבאה זה FOMO, Fear of Missing Out, תופעה שמושתתת על הרשתות החברתיות שעוטפות אותנו, פייסבוק, טוויטר, אינסטגרם, החיים ברשתות נראים יותר טוב, אנחנו יודעים את זה, כולם רזות יותר, בלונדיניות יותר, כולם מבלים, יש להם כסף לקנות, ובתמונה לא רואים שהם לא השאירו טיפ לברמן, ואני אומר לכם בתור הברמן. והגענו לתמונה האהובה עליי במצגת. למה אנחנו לא מצליחים לעזוב את הדבר הזה? למה אנחנו... הרי יש עניין שאנחנו יכולים להעלות את הפוסט שלנו, את התמונה שלנו, את הדעה שלנו, את הסטטוס. העלינו את זה כבר. למה אנחנו נשארים רחקות כאילו לראות מה קורה? נכון, יש את האלגוריתם הזה של פייסבוק שככל שיש יותר תגובות ויותר לייקים, אז הפוסט הזה יהפוך להיות כנראה יותר ויראלי, אבל... אני רוצה לחבר אתכם למשהו שאסי דיין, זיכרונו לברכה, אמר. אני ראיתי את זה בסדרה שעשו עליו, עם השלושה פרקים. הוא אמר, אחרי שהוא הצליח, אחרי שכבר דברים שהוא עשה התפרסמו, הוא אמר שקרה דבר מאוד מוזר. דווקא אחרי שהוא הצליח, הוא מצא את עצמו יושב ליד הרדיו, אז לא היה את כל המגזינים, הוא היה יושב ליד הרדיו ומחכה לשמוע מה אסי דיין עשה. ובמקום ללכת וליצור עוד משהו, במקום ללכת ולחשוב הלאה, התופעה הזאת שבה אנחנו בעצם מתעסקים בלייקים ובכמה החברים שלנו אוהבים אותנו, אנחנו כבר יודעים שזה, כשיש יותר לייקים, אז זה אומר שאנחנו יותר פופולריים, יותר אהובים, אולי אפילו יותר חכמים, יותר יפים. מה קורה שאין לייקים? מה זה עושה לנו מבחינה פסיכולוגית? האם זה גורם לנו לרקוד באמצע החדר, או שאנחנו פתאום חושבים שאולי אנחנו פחות מוצלחים, פחות חברתיים, זה קצת מעציב אותנו. לפעמים אנחנו גם נמחוק את אותו טור שלא הצליח. מחקרים מראים שבעצם הנושא של שיתוף מידע מפעיל את אותו חלק במוח שמופעל בזמן שאנחנו מקבלים כסף, סקס ואוכל. זה 3 דברים שאנחנו יכולים להבין למה זה כל כך חמור. תמונה באיכות נוראית, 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 אני מתנצל, אפרופו דחיינות. אבל עם האווירת המסר, אמרתי לכם כבר, או שלא אמרתי, אני איש לילה, אמרתי, אני איש לילה, גם לשעבר וגם בהווה, זה משפט מסובך. ובתור איש לילה שעובד כבר 9 שנים בתעשייה, אם יש משהו ששמתי לב מההתחלה, אם אני שם את ביום הראשון שנכנסתי לתעשייה מול היום, על ההבדלים, זה ההבדל. זאת אומרת, תל אביב הייתה תמיד עיר של ברים. היום יש בה הרבה יותר, יש הרבה יותר מסעדות, הרבה יותר מקומות בילוי. אבל התוכן שיש במקומות האלה, ואיכות הבילוי שיש במקומות האלה, זה פשוט, אם רק מרימים את הראש ומסתכלים על הסביבה, אז אפשר להבין שאנחנו נמצאים במציאות שהיא מאוד מאוד עצובה. ספציפית אני אדבר על מקום האחרון שאני עובד בו, בוקסה, גלריה לאמנות רחוב, שנותנת בית ליוצרים. ובבוקסה יש השקעה מטורפת של כסף, לא נציין כרגע מספר. אחד הברים היפים בתל אביב, מלא בובות קטנות על כל הקירות ואוסף של 1,500 בובות, ואני מסתכל על המשמרת ואני רואה 15 איש שמקיפים אותי וכולם בטלפונים. וכשמישהו הולך, מישהו עוזב אותנו, מישהו שיושב איתנו בבר, עוזב אותנו והולך לשירותים, מה הדבר הראשון שאנחנו עושים? המעשנים שבינינו אולי יוצאים החוצה לסיגריה, ומי שלא מעשן, מעשן אלקטרונית או דיגיטלית, איזשהו פוסט וטור בפייסבוק. אז זה דרך אגב, במקרה הטוב מה שקורה. מה קורה במקרה הרע? במקרה הרע, רק לאחד מאיתנו יש טלפון, רק אחד מאיתנו צריך להיות זמין כרגע. וזה פוגע מאוד ברגע שאנחנו חווים. אנשים מתעסקים, במקום לחוות את הרגע, מתעסקים ברגע של אחרי, ואלה תמונות עצובות מחיי זוגיות שכולנו, אני מאמין, או יודעים על עצמנו, או ראינו. 1983 מול 2013, היום 2014, זה פשוט תמונה שמצאתי. יש איזושהי בעיה, כי ההורים אמורים להיות המובילי דעה, הדוגמנים, הדמות החינוכית, והם לא עושים את זה. הם לא עושים את זה. יש פה הורים בקהל, דרך אגב?
יש פה הורים בקהל, אל תתביישו, זה בסדר. וואה, בסדר, יש פה הורים בקהל וזה חשוב. אני מאמין שבסופו של דבר, הנושא הזה צריך להתחיל מהבית, זה עניין של חינוך. כשמשפחה יושבת לארוחת יום שישי, וביום שישי על השולחן, כשסבא יושב מהצד האחד וסבתא יושבת מהצד השני, והטלפונים על השולחן ואתם מאשרים את זה, זה לא בסדר, זאת האחריות שלנו. אז הילדה הזאת היא בת 4 או 3, והיא מכורה לאייפד. כשלוקחים לה את האייפד היא בוכה, כשלוקחים לה את האייפד היא לא מוכנה לאכול, ומחקרים מוכיחים שבעצם ככל שגילה מתמכרים יותר צעיר, ההשפעות הפסיכולוגיות הן יותר חמורות. למשל הדבר הזה, כשמחבר את הקשר בין הורים לילדים ולהתמכרות, בדרך לפה ראיתי ילד דתי עם כיפה נוסע על סקייטבורד, הוא נפל מהסקייטבורד, הכיפה נפלה לו והסקייטבורד עף לכביש. מה הוא הרים ראשון? את הכיפה. מה הערים הראשון, לדעתכם? היא ענתה לטלפון בזמן שהיא מרימה את הילד. יש עוד תמונות ברשת שרצות של הסיפור הזה. אנחנו נמצאים בעידן שאנחנו, מרוב שמדברים אלינו, מרוב ששוטפים אותנו במסרים דיגיטליים, אנחנו כבר לא יודעים מה לעשות, מה לעשות קודם. אני ניסיתי לכתוב את המצגת הזאת בזמן שעשיתי עוד 15 דברים אחרים, והדרך היחידה הייתה, היא פשוט לעשות את זה מחר. אוקיי? לעשות את זה מחר, כי אנחנו בתור דור של אנשים אימפולסיביים, אנשים אימפולסיביים מבינים שמה שקורה עכשיו הוא חשוב, הם לא יכולים לראות רחוק, ובגלל זה אנחנו יוצרים פה איזשהו, נוצרה פה איזושהי תופעה של דור שהוא מאוד דחייני. קמפיין שעשינו במסגרת הדיאטה הדיגיטלית, קמפיין שנקרא Phone Face Down, אחד הדרכים שבהם אפשר כן לנסות להילחם בתופעה של ההתמכרות. קמפיין שנועד לתת כבוד לאינטראקציה הבין אישית, כשאנחנו נפגשים אחד עם השני, או כשאנחנו באמצע פעולה כלשהי שמצריכה את הריכוז שלנו, אפשר לראות שהטלפון בפריים, זאת אומרת, המסר הוא לא קיצוני. אנחנו צריכים ללמוד לחיות איתו, אנחנו לא צריכים לשים אותו בתיק, ואנחנו לא צריכים לזרוק אותו לים. יש פה דוגמה של אורות, אבא וילדה משחקים. תמונה אחת האהובות עליי, ילדים, והיום הלא דיגיטלי שבשמו הציגו אותי, היום הלא דיגיטלי נקרא The National Day of Unplugged בארצות הברית. אנחנו, כשהבאנו אותו לארץ, רצינו לדבר במסר טיפה פחות קיצוני, רצינו להתמקד בחברים הדיגיטליים שמסכנים אותנו. זה בסך הכל סוג של גימיק בשביל לעורר מודעות לבעיה. אנחנו לא מצפים שאנשים באמת יתנתקו ל-24 שעות כל יום בשבוע. הכוונה היא באמת שיום כזה יכול להחזיר אותנו, להחזיר לנו טיפה את הפרופורציות. חלק מהדברים שעשינו במהלך היום הזה זה מסיבות בברים איכותיים עם מוזיקה מעולה, כשבעצם הקהל לא באמת לא הביא את הטלפונים, אבל הפכנו את זה למשהו שהוא מאוד forbidden. ראיתי בן אדם מצמד לקיר ומסמס ככה, וזה היה איזשהו ניצחון מאוד גדול הערב הזה. וזה בעצם השקף המסיים שלי, אז אני אתן פה איזה נאום קטן של 2 דקות ובזה נסיים. תראו, הטכנולוגיה לא הולכת לעזוב אותנו. היא רק מתקדמת ומתקדמת ומתקדמת. בקרוב היא תתלבש עלינו, אם זה הגוגל גלאס, אם זה הצמידים שבחלקם כבר מתפקדים בשוק ורק התפתחו עוד ועוד. צ'יפים שיוחדרו אלינו ויהפכו אותנו לבריאים יותר או יעילים יותר. ואם יש משהו שקרה ביום הלא דיגיטלי ואני באמת רוצה שתיקחו את ה... אם יש משהו שאני רוצה שתזכרו מהשיחה שלי איתכם היום, זה את זה. יצאנו ליום הלא דיגיטלי אחרי שעשינו פיילוט. התקשרתי לליאור, השותף שלי במיזם, מי שבעצם הקים את המיזם, ואמרתי לו, ליאור, היום אנחנו עושים פיילוט. הוא אומר לי, עוד לא התכוננתי, לא... יש לי תוכניות שקבעתי. אמרתי לו, אחי, לא מעניין אותי שום דבר, שים את הטלפון במגירה, אני מגיע אליך ב8 עם בקבוק יין, תקבע עם יואל ארוחת שבת, אני מגיע. והגעתי, וכולם זרמו עם הרעיון, גם ליאור וגם יואל וגם אשתו של יואל, וישבנו לקבלת שבת. וישבנו סביב השולחן 4 אנשים שרגילים כן להיות עם המכשיר הזה. אנחנו, אפשר להגיד שאנחנו קבוצה שיחסית יודעת לשלוט בו, אבל נפגשנו 4 אנשים בלי הטלפונים. אף אחד לא היה עם הסמארטפון עליו. ומה שקרה זה שיחה
שפשוט באיזשהו שלב קמתי מהספה והלכתי להביא דף ועת, כי אמרתי, אני חייב לרשום, היו כל כך הרבה דברים, כל כך הרבה דברים מעניינים קרו, כל כך הרבה צחוקים ועומק שנכנסו לשיחה. ואז הגיע הרגע של יור בא ואמר, חבר'ה, בונה, יש פה מלא צרצרים, יש פה מלא צרצרים סביבנו, מה זה? ויואל, אני וחן הסתכלנו אחד על השני, הסתכלנו על יור, ולנו בעצם היה ברור של יור לא שמע את הצרצרים, הוא שמע את המקרר שנמצא שם במשך המון שנים, וליור היה במספיק ארוחות שבת אצל יואל וחן, ופשוט הוא, המוח, הראש שלו, ברגע שהסמארטפון היה בבית, החלק הזה בראש שקולט את הצלילים ועסוק, היה פנוי לשמוע דברים קצת אחרים. הסמארטפון הופך אותנו ליעילים, פרודקטיביים, חכמים יותר, הוא גם פוגע בהמון המון צדדים חשובים בחיים שלנו, בטח בקשרים הרומנטיים, בטח בקשרים החברתיים, האמיתיים, כשאנחנו נפגשים, אני מסיים, ואם יש משהו אחד שאני רוצה שתזכרו, זה שהאייפון מלוכלך יותר מהאסלה. תודה רבה.